כבוד בית משפט העליון, אני מתכבד לעמוד היום בפני מוטב זה ולייצג את המשיב מר רן רפאל וחנון בערעור זה. ענייננו של תיק זה עוסק בעצם בסוגיה עקרונית בדיני העונשין. המשמעות המשפטית של קביעה כי נאשם אינו נושא באחריות פלילית בשל מחלת נפש בהתאם לסעיף 34ח לחוק העונשין. סעיף 34ח לחוק העונשין קובע כי לא יישא אדם באחריות פלילית למעשה שעשה אם בשעת המעשה מחמת מחלת נפש שפגע ברוחו היה חסר יכולת להבין את אשר הוא עושה או את הפסול שבמעשהו, להימנע מעשיית המעשה. הוראה זו בעצם אינה בגדר הגנה אלא סייג לאחריות פלילית. היא בעצם מבססת כלל ברור: כאשר אדם פועל במצב של אי שפיות כהגדרתו בסעיף, אין מדובר במעשה פלילי כלל. בדינו של הנאשם צריך להיות זיכוי מלא, וכמובן ולא זיכוי מחמת הספק. במקרה דנן בית המשפט השלום קיבל את חוות הדעת הפסיכיאטרית וקבע כי מרשי פעל במצב של אי שפיות הדעת, כמובן שביצע את המעשה. לפיכך בהתאם להוראות סעיף 34ח אין הוא נושא באחריות פלילית וזכאי לזיכוי מלא, אלא שבית המשפט המחוזי תחת לאמץ גישה זו. שגה כאשר כי פסק כי יש לזכות את מרשי מחמת הספק. גישה זו בעצם אינה עולה בקנה אחד עם לשון החוק, הפסיקה הענפה והעקרונות היסוד שאני אציין בהמשך. ההלכה הפסוקה קובעת באופן ברור כי כאשר מתקיימות נסיבות סעיף 34ח לחוק העונשין, הנאשם אינו בר עונשין ויש לזכות אותו זיכוי מוחלט. על פי אני אציג כמה פסקי דין המציינים את התיק שאנחנו עוסקים בו היום. נחמיאס נגד מדינת ישראל, בית המשפט העליון הבהיר כי סייג לאחריות פלילית אי שפיות הדעת אינו הגנה במשמעות הרגילה אלא כלל של אחריות פלילית. כאשר מתקיימים תנאי הסעיף, הנאשם אינו בר עונשין כלל. עוד פסיקה בעניין הזה, מדינת ישראל נגד כהן, שם נפסק כי אין להשאיר עננה משפטית של הנאשם שנמצא בלתי כשיר לשאת באחריות פלילית וכי עליו להיות מזוכה לחלוטין. פסק דין בנושא הזה, פסק דין בן שושן נגד מדינת ישראל, נפסק כי יש להקפיד על ההבחנה בין זיכוי מחמת הספק השמור למקרים בהם הראיות והנסיבות אינן מספיקות להרשעה, לבין זיכוי מלא, מקום שבו החוק עצמו פוטר את הנאשם מאחריות פלילית. בענייננו אין מחלוקת בכלל כי חוות הדעת הפסיכיאטרית אושרה ואומצה על ידי הערכאה דיונית בית משפט השלום, וכי מרשי פעל מתוך ליקוי נפשי שהוביל לאובדן יכולת של ממש, כמובן להבין את הפסול במעשהו. לפיכך בהתאם ללשון סעיף 34ח ולפסיקה המחייבת כמו שציינתי למעלה, אין זה מקרה של ספק סביר באשמה אלא במקרה שבו כלל לא מתקיימות אחריות פלילית. ולפיכך אין כל מקום לזיכוי מחמת הספק אלא זיכוי מוחלט. אם בית המשפט כמובן יותיר את הפסק דינו של בית משפט המחוזי כמו שהוא, תיווצר מציאות משפטית מסוכנת שבה נאשמים כמובן שהובחנו כלוקים בנפשם עשויים למצוא את עצמם במעמד נחות מזה של נאשמים שזוכו לחלוטין. זיכוי מחמת הספק משאיר כתם משפטי על הנאשם, בעוד סעיף 34ח קובע בבירור כי אין להטיל אחריות פלילית כלל. ולכן מה שכך אבקש מבית המשפט הנכבד, א', לקבל את הערעור ולהורות כי מרשי זכאי לזיכוי מוחלט בהתאם להוראות חוק שקבוע בסעיף 34ח לחוק העונשין, לקבוע כי בית המשפט המחוזי שגה כאשר זיכה את מרשי מחמת הספק, שכן סעיף 34ח מחייב זיכוי מוחלט ולא מסויג. אני מודה לבית המשפט על ההקשבה, אם יש שאלות אני אשמח לענות.